שיחק מטנאי. כן, בטח. הדמות הכי היי במשחק. אוקיי, זה יהיה מאוד מעניין, זה נראה לי ההייפ מאץ' הראשון שלנו היום. כי שניהם שחקנים עם מחוצות. 4S. ה-Young-Link, Young-DMG. טוב, מתחילים. מתחילים פה. עכשיו ההייפ התחיל. עכשיו. וטיפות עם הפאורדיין, עושה לו פרי, בורח. עושה פרי לבומרן, קאפי, תופס לו. הבקר לא מתחבר. הפאורדיין מתחבר, אפי מתחבר. אבי נר, בקר, בומרנג. רוצה בלוק לבומרנג, נר. או, איזה קומבו. בק בי, נר, סייד בי. וואו. הוא סופס לו את הגדאפ עתק. או את הגדאפ, לא זוכר מה זה היה. גדאפ. פר, כמעט פר אפ סמש. לא נותן לו הזדמנות אפילו להישאר בפרוג'קטייל. כן. זה כאילו, זה רק חושב, זה לא אמור לסחק נגד יאנגלין ככה. כן. כי הוא כמה אמור לסחק נגד יאנגלין, אבל... פשוט אתה מגיע יאנג, נראה לי שופרים דאטה של אשכרה אלוהים. וואו. שמע, יאנגלינג צריך לשמור עליו מרחוק עם החצים, עם הפצצות, ואז לעשות לו הרס, לדעתי. אבל נראה לי שהוא מנסה להתקרב יותר מדי לטרי, שטרי הוא חיה מקרוב. אוקיי. אוקיי. וואו, איזה טק מעולל. בומרנג? לא, לא עשה עם זה כלום. Are you okay? Yes, I am! ו... fair one לאפי... לאפנש. קומבו... כן. סייד בי פוגע. טיפות עם אחלה של אשראפ. אבל הוא עושה לו... DI או משהו? איי, מחוץ לריין, עושה לו קרוסאפ עם הסייד בי. לפעמים הוא עושה קרוסאפ. טיפות... איזה... לג'טאפ. נר, ג'אב, נר, אפטילט, נר, סייד בי, דאון בי, בקר דאון בי, פוגע. האם הוא יעשה לדשראפ? עם דאונר. בינתיים פורס קומפטטיב מאוד. זה היה לא היה סייף. טיפות, או טיפות, היה שם סיפר. וואו, וואו, תופס לו את הפאניק אופשן בצורה נהדרת. טיפות עם הקומבו, עם הקוטה, כבר ב-34%. כן, טיפות חי ונושם את טרי. פארדנק. פר... וואו! איזה... זה היה דומיננטי. זה היה קרוב. נראה לי פורס יחזור על הדור. כן. אני מצטער. אוקיי, 1-0 לטיפות. כדאי לו... פורס יחק מצוין אבל. הוא הצליח, כאילו... אני מרגיש שהוא הצליח יחסית בחצי הראשון של המשחק, הוא הצליח להתמודד מאוד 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 טוב עם ה... עם הפרשר שטיפות כל הזמן היה לו בפרצוף. כן. אתה לא אוהב את טרי בפרצוף, אתה ראית את השריר של טרי? כן, טרי בחור חזק. ראי טרי, יש לו... איזה... דדליפט דבר. לטרי יש אחלה פרונט בטח. אחלה פרונט. עוד משחק, רגע, איזה סקייפ? איז או איז? כן, it is what it is, באמת. משחק שני, יונובה, לא זה לא יונובה, קלוס. לא יונובה, זה קלוס. בוחרת קלוס, זה נראה שמתאימה לזאונינג יותר. כן. שוב, טיפות לא נותן לו שום... כן. שנייה, לא נותן לו רגע של שקט. טיפות קורא אותו. מרביץ לילד הקטן הזה. הוא קורא אותו כמו ספר פתוח. טיפות מצליח... הופה, הופה. הוא יודע איך להרוס את הבומרנג עם הנר. כן, יפה מאוד. היי, קרוב. איזה אופציה, זה אופציה. תגיד, זה רק אני שלא ראינו הרבה פצצות מהיאנגלי. כן, באופן מפתיע. לא, לא היה פצצות. הוא לא כזה משם פצצות. אין לו זמן להוציא פצצות, טיפות הוא בפרצוף שלו. כן, בדיוק. ועוד ג'פ ג'פ ארזו.
בגדול בפיים אייס לא טובה את טרי, כי לא יכול להיות ג'ב ג'ב אבי. כן, זה לא מפה טובה כל כך טוב. עוד פעם, קורא את הפאניק עוד פעם. וואו. פשוט בתוך המוח הזה. טיפות כאן משתגע עליו, באמת. עוד 30% אפר. טיפות יש לגו עכשיו. מה הולך לעשות? או, וואי, זה היה כמעט. טיפות טיפה זורק גו מוב. אני אחשוב הרבה. נפגע את זה, אבי. עוד גו מוב. טיפה... זה יש להם הרבה לאגב. ג'ב ג'ב ג'ב, עוד דמי. אוו, לתוך הפצצה, זה היה נחמד. כן. אוקיי, פורסט יכול לחזור לזה, רק צריך one hit, one good hit, one good combo. האם זה יהיה זה? האם זה יהיה זה? כן? אחלה דמג'. אחלה דמג'. לא פגע את הדאונטייל, אחרי זה את הג'אב דווקא. איזה פרי. אחלה אפסמש. לא ממש באחוז, אבל... עדיין, פורסט די איך זה נראה? די קומפס את זה. או. פאו דן כזה, חיל. איזה פסק קרה מאוד גבוהה. יכול לראות איך טיפות כך... אווו. מה שמעת פוגע את זה? וואו. זה פאו דן. תמיד מפתיע את פורסט, הדאונבי הזה של טרי. כן. מקום איפה אמרות שזה איבן... או וואי, הוא היה יכול להשיג שם קילטים שם? חד משמעית. וואי, סף. אוקיי. או וואו, בפורס עם היתרון בפעם הראשונה בסט הזה. פעם ראשונה בסט, פורס. האם הוא יצליח לפגוע? יאנלינג זה המורות שמאוד מאוד קל לשמור איתם. על הליד, הוא יכול פשוט... הנה, אוקיי. הופה. וזה לא דמג'. וזה דמג' נחמד, אבל זה לא יספיק. פוגע בבקר. הוא מצליח למצוא את הסטוק הזה לפני... אוקיי, מוציא עליו את החצים, מוציא עליו את הקמפינג, שומר עליו במיד ריינג' ועושה עליו אחלה דמג', הנר לא יספיק, אבל אבי כן. בקר מנסה, מפספס את הבקר. מפספס. טיפות לשנייה ניסה להילחם בג'קטייז ביאנגליש. אוי לא! אוי ואבוי, אוקיי. אוקיי. וולג'אמפ. נראה לי שפורס מתחיל להבין את המג'אב טיפה יותר טוב באמצע הסט. כן, הנה אפשר לראות, הוא יותר... הוא יותר מכבד את הדאונבי בעיקר. יותר מכבד את הדאונבי, יותר לוקח את המקום בשביל הפרוג'קטל. הפרוג'קטל שיאנגים כל כך טובים. זה חד משמעית גם המפה. המפה הזאת חד משמעית עוזרת לו. אפשר לראות, תראה את הליד. טיפות, יכול לאבד את המשחק הזה. הוא יכול, במכה אחת. או שהוא יכול להחזיר במכה אחת, יש לו גו. פיירו אחד, או! ופורסט עם אדפטציה מעולה. יפה מפורסט, זה קטע. פורסט משחק, הוא הצליח באמצע המשחק פשוט להפוך את זה עליו. כן. משחק מצוין. שמע, חד משמעית, פורסט... חזר על הנוטפד שלו. הראה לנו כאן מה הוא שווה. כל הכבוד. יו באטר! או יובר, איך אני אוהב את יובר? יובר! מה קורה יובר? תובע, אחר כך. מתחיל גיים, משחק שלוש. כן, אני חושב שהוא יבחר זירה יותר קטנה הפעם. אני חושב שהיינו יכולים לראות את זה, הוא בחר פחד קצת סטלן איתי. כן. יובטר. אופה, אוקיי! אוקיי. אני לא יודע איך יאנגליק הולך... שמע, אין לו כזה הרבה מקום לעשות קמפינג, הוא יצטרך להילחם בו. אבל הקטע ביאנגלינג שהוא גם טוב מקרוב, זה זונר שהוא טוב מקרוב, יש לו אחלה בול. כן, אבל אין ספק שבתור יאנגלינג עדיף לך ש... וואו, איזה קומבו. בוא, אין לו את הפריבילגיה של המילה. טיפה מספים דאונר. הוא מנסה, אין לו מקום, פשוט הוא מנסה. פשוט אין לו מקום כל הפרוג'קטייז כל פעם מנסה בכל סיפה לניסה זה הזירה אחת הקטנות במשחק או כוח הפצצה אין לו כאן גם פלטפורם קמפינג כי יש פלטפורם כאילו אחד שהוא באמצע איי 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 הוא היה יכול למצוא פה את הסטוק וואו מרגיש לי שפורס לא מספיק
מספיק. או, לא רע, גואר. איך נראה הקונפירם? יש הרבה יאנגים, יש הרבה מאוד קונפירמים עם הפיירון, עם הדאונטיל, כל אלה. שמע. כן, הייתי שמח לראות את פורס מוזיא איזו פצצה בלדשטראפ. כי זה מאוד טוב מולטרי הדיבטבוקס. די מאחורה עכשיו זה... אוקיי, דאונר לא הורג. אני מאמין שהרבה מהמובים של יאנגי כבר הרגו עכשיו, או ירגו או יובילו ל... כן. שוב, קורא את האופציה! כן, הוא כבר... כן, הוא כבר נהיה צפוי עם הרול עם פורס, הוא צריך לעשות מיקסף. אבל אני לא בטוח שיהיה לו זמן לזה. כי טיפול כבר מכיר את התרשים זרימה שלו. חייב למצוא את זה, הוא פשוט מאבד כל כך הרבה חיים! זה לא. וואו. הוא היה באיזה 50 משהו, לא? כן. אני לא הצפקתי, פשוט. נראה לי ש... טיסטוק מדהים. זה. יש לכם, אתם עושים עוד אחד? כן, בסוף 5. אז נראה לי הוא יצטרך לחזור לזירה טיפה יותר נוחה, ליאנגלי. טיסטוק פנטסטי מטיפות, באמת. כן. צירק מצוין, באמת, צירק. לפעמים אני כאילו מסתכל על טיפות בשחק הזה, פשוט לא הגיוני של בן אדם. כן. זה רק מדהים. טיפות אחד השחקנים היותר טובים בארץ. כן. אם לא הכי טוב. הוא גם קונטנדר. צריך מאוד קרוב להכי טוב בארץ. יא, משחק 50. אני יודע, משחק אחרון. תראה, זה תלוי בזירה גם. אני אף פעם לא מסתכל על איזה זירה זו. כן. פוקימון סטדיום. זירה די טובה. שתיים. הוא יכול לעשות קמפים. אחלה אבי. הוא הולך להניש על זה בקטנה. וואו, הוא נצא קטנה. מסתק. טיפוס נראה לי... נקרא בננים עם ה... אבי, לנר, לא, זה מבאס. עושה. אני לא... טיפות קש, פשוט יותר קרלס עכשיו, פחות... שם לב, מה שזה, ואם הוא ממשיך לפה ככה, אני רק את הקפסים. פורס עם תשובה די טובה. פורס? כן, פורס? בניגוד לזה, אתה, פורס... וואו. פורס לא נותן לו להתקרב. פורס, תן. אוהבים, לפעמים רואים, פורס בוחר להישאר רחוק. הוא לא בוחר להניח אחר. סטייג' קונטרול. זה מה שהוא רוצה. ועכשיו, אני לא יודע למה טיפות לא עושה את ה... מיסיל פול. צער מאוד. אוקיי, זה עדיין נראה גיים. זה עדיין איבד גיים. אוקיי. איזה... בקר בחר. כמעט עושים פה קומבו מאוד יפה. הבומרנג. בומרנג זה כזה קומבו ברייקר. טוב. או, כמעט אין. יש אותנו? אוקיי. בתוך הבומרנג. או, סייק כמו שאמר זאת. סייק. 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 לא דאונטיל. וואו, כמעט, הצליח לחזור. שוב, סטרי, טיפות יש עכשיו את הגו, באמת, שתי קומבויים, ופורס, מוצא לזה שחוץ המשחק, טיפה, נשמע את זה קצת, ו... זה היה קצת סקן, זה היה... או, וואו, איזה קומבו. אבל הוא מת. זה היה שווה את זה, אבל, הוא היה ב-60%, זה היה שווה את זה. הוא היה ב-144, זה חזיר לאיבן גיים, פורס. לא יודע. פורס, זה סק יותר פסיבי, יותר קוויק פלייס. יותר קוויק. פרנס היה קצת צ'יל על הלדג'. זה מאוד מפחיד, אני מבין למה הוא נשאר על הלדג', מאוד מפחיד להיות נגד הפלצת של דרי. מה שאנחנו רואים כאן זה פורס מנסה להאט את המשחק, וטיפוס מנסה למהר אותו. אבל הבעיה זה הגו, שהוא טוב גם בלייטים. אוקיי. הופה, הפורו טילט הוא מעולה. אבל הוא לא מוצא עוד אחד. לא זה, ההיטבוקס יותר מדי גדול. אולי הוא צריך להשתמש בפצצות. אולי הפצצות כן. אולי הפצצות כן. שאני יכול לא סייב עם
בומרנג. עוד אפ סמש. ג'ב ג'ב פאוור דנק, לא יעבור. הרג. וזהו, זה הסט. היה סט טוב. היה סט מצוין. לא רק עובד את טיפה שהצליח פורס גם, סטקט מאוד מאוד טוב.